חבריי, פתחו אירועי יום הזיכרון ונתייחד כולנו עם זכרם של חללי צה"ל ופעולות האיבה. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויובל על זיו העלומים בחמדת הגבורה וקודשת הרצון והמסירות בנפש של הנספים במערכת הכבדה. אל מלא רחמים מפי איתן עתיר. אל מלא רחמים שוכן במרומים, הימצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים, טהורים וגיבורים, זוהר הרקיע מאירים ומזהירים. קדיש מפי דורון יפה. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דיברה כרותיה וימלך מלכותיה ויצמח פורקניה ויקרב משיחה. בחייכון ובימיכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. את אבוקת הזיכרון ידליק ארנסט סולומון. הקהל מתבקש לשבת. הגנת המולדת ואת אחינו ואחיותינו שנקטפו בטרם עת בפעולות איבה. גם השנה, בצילה של מלחמה שגבתה וגובה מחיר דמים קשה. אנחנו לא צריכים צפירה שתציף אצל כל אחד ואחת מאיתנו תמונות ושמות שנדמה עכשיו יותר מתמיד. אנחנו צריכים אותה כדי לעצור את עיסוקי החול שלנו, את הוויכוחים וחילופי המעלומות, כדי להתאחד ולהיזכר בסיבה לאובדן הקשה של כולנו. השאיפה שלנו לחיים כאן במדינת ישראל כעם חופשי בארצנו וכחברה שראויה לזכרם. אנחנו כאן כתף אל כתף להגיד שוב ושוב למשפחות השכולות שאנחנו איתם זוכרים ומכירים תודה. המילים והאותות כמו יבול ברכה כבד מסעת אסוף את הבריחה אשר גמלה לזיכרונות של קיץ שחלף בטרם עת אסוף את כל מראות פניה היפים כמו את הפרי ואת הבר האדמה היא אפורה מתחת לשלפים ואין לה עוד לתת לך דבר אסוף את כל מראות פניה אסוף את המעשים את המילים והאותות כמו יבול ברכה כבד מסעת אסוף את הבריחה אשר גמלה לזיכרונות של קיץ שחלף בטרם עת ואין יותר גיבור חולם על שיבולתו ואין יותר נדרי ואסרב רק הבטחת הרוח היא הגר. הותר לפרסום שלומית אורבך. הותר לפרסום שיש לו שם שאגו אהוביו וקראו לו באושר גדול ועכשיו יחרט על אבני מצבה לצידו יכתבו שנפל בקרב ונרות ופרחים וחלום שנקבר איתו. הותר לפרסום שיש לו הורים ודמעות אין מספר ואישה
שחשך לה המחר, אור וילד או אח שיכאב לתמיד, ואפר טרי מכסה לעתיד. הותר לפרסום שבכתובת ההיא ישבו אבלים, ועליו יכתבו הררים של מילים, שהוא כבר איננו, נפשו הוא מסר, בשבילי, בשבילך, בשביל יום המחר. כך הותר לפרסום, כתבנו מסר. אז את מי מזכירים? 25,420 חללי מערכות ישראל, במדינה שבה שני זרים שנפגשים מוצאים את הקשר ביניהם תוך 3 דקות אל תוך השיחה. 25,420 פנים ושמות שהגיעו מהערים ומהכפרים, סדירים ומילואימניקים, גברים ונשים, מהבית שלנו או מהשכונה, חברים קרובים ורחוקים וגם אנשים שלא פגשנו, ונפילתם דקרה לנו את הלב כאילו היו בני המשפחה שלנו. גם מושב הדנים הקטן לא נותר מחוץ למעגל השכול. אני מזמינה את חנה וינר לשאת דברים לזכרו של סמל אחיק בן יוסף, זכרו לברכה. סמל אחיק בן יוסף נולד בקיבוץ בית קשת, בחנוכה תשי"ד, 22 לדצמבר 1953. בילדותו עברה המשפחה לקיבוץ גני גר, משם לכפר ויתקין, ולבסוף רכשה משק והתיישבה בעדנים. אחיק בן המושב הוא החלל הראשון והיחיד מעדנים. אחיק התחנך בבית ספר נווה נאמן, ובהמשך בתיכון ברל כצנלסון בכפר סבא, במגמות ריאלית וביולוגית. היה חבר בתנועת הנוער העובד, אהב לטייל בארץ, ניגן באקורדיון ובפסנתר, והאזין למוזיקה קלאסית. אחיק חי את חיי המשק, אהב את העבודה החקלאית, ונטה לעולם הביולוגיה. היה נער ערכי, צנוע וישר, מעורב בחיי המשפחה והמשק. באוגוסט 1972 גויס לצה"ל ושובץ לשריון. סיים בהצטיינות קורסים שונים. שירת כמדריך ומפקד טנק. וגם במהלך שירותו נותר קשור לבית, למשק ולמושב. ובחופשות מהצבא הקפיד לנגן בפסנתר. במלחמת יום כיפור שירת כנהג טנק בפלוגה מ' גדוד 198. ב-6 באוקטובר 1973, במהלך ניסיון לחבור למעוז מילאנו דרך העיר קנטרה, נתקע לקוח באש ובהם אחיק, כ-150 מטר מהטנק. אחיק נטמן בבית העלמין ברמות השבים, והוא עלה לדרגת סמל לאחר מותו. הוא הותיר אחריו הורים, יוסף וחיה, ושתי אחיות. יהי זכרו ברוך. לצידו של אחיק נזכיר הערב גם שמות חללים נוספים שהם אינם בני המושב, אך קשורים בקשרי דם ולב לחברי הקהילה שלנו. בני זוג, הורים, אחים, דודים וקרובים שזכרם חקוק בלב המשפחות והתושבים. טוראי יצחק משה איציק כהן נפל בקרב במלחמת העצמאות ב-8 במאי 1948, בן 21 בנופלו. איציק, דודו של חברנו רמי בן ישי ואח של עליזה פוטש, הגננת הראשונה בעדנים. סמל רמי פוטש, זכרו לברכה, נפל בקרב במלחמת העצמאות ב-25 במאי 1948, בן 20 בנופלו. רמי פוטש הוא דודו של חברנו רמי בן ישי. סמל ראשון גיורא צור, זכרו לברכה, נפל בקרב במלחמת יום הכיפורים ב-19 באוקטובר 1973, בן 25 בנופלו. גיורא הוא גיסו של חברנו אריה ינקוביץ. סרן ישראל מנדלסון, זכרו לברכה, נפל במלחמת יום הכיפורים בקרב על העיר סואץ ב-24 באוקטובר 1973, בן 24 בנופלו. ישראל הוא בעלה של חברתנו אלה מנדלסון.
אריאל רוט, זכרו לברכה, נפל במהלך שירותו בשב"כ ב-18 בספטמבר 1998, בן 55 במותו. אריאל הוא אביו של חברנו עידן רוט. ירי ב-1 בינואר 1998, בת 24 בהירצחה. יעל היא רעייתו הראשונה של חברנו יורם דוקטורי. עדי אוסמן, זכרה לברכה, נרצחה ב-24 באוקטובר 2003, כשמחבל נכנס לבסיס נצרים ורצח 2 חיילים נוספים, אלון אברהמי ושרית שניאור. עדי היא אחותה של חברתנו עינת שבת כהן. נזכיר גם את רני תמיר, זכרו לברכה, מגני עם, לוחם בגדוד 50 של חטיבת הנחל, שנפל במלחמת חרבות ברזל בקרב בצפון רצועת עזה ב-23 בדצמבר 2023. בן 20 בנופלו. רני ומשפחתו חברים יקרים של רבים מבני הקהילה שלנו. אסי סתיו כתב, שדה הקרב יהפוך לשיבולים. עוד תראה שנחזור ונגדל פה ילדים, שדה הקרב יהפוך לצמיחה ולפריחה. להנחת זר ותיקי המושב אני מזמינה את אסתר ועזריה לופו. צהל יונח על ידי מוריס בן עמי. זר צהל יונח על ידי מוטי ריזל. השבולות יונח על ידי אלה ואסף מנדלסון. זר המועצה האזורית דרום השרון יונח על ידי דרוש לאפמן. איך לנחם אם בתוך כאבה, מה אומרים למי שאור חייו נגמר, מה אומרים למי שעולמו נשבר, איך לנחם גם כשאין בי נחמה, רוצה לומר מילה טובה לא יודעת מה, איך לנחם את מה שלא ניתן, כשהדמעות זולגות מי יעצור אותן. אני מזמינה את יורם דוקטורי, יושב ראש ועדת הנצחה וזיכרון של המועצה. תושבות ותושבים, משפחות שכולות, שכנים יקרים, חברי קהילת עדנים. בערב הזה
בשעה שבה הדממה גוברת על המילים, אנו עומדים יחד, זוכרים, מתייחדים ומתכנסים כלב אחד. בערב הזה אנו מרכינים ראש לזכרם של חללי צה"ל, מערכת הביטחון ופעולות האיבה, נשים וגברים, צעירים ומבוגרים, שבמותם ציוו לנו את החיים. גם חברים בקהילתנו שלמו מחיר, נזכור את כולם בשמות, בפנים, בסיפורים. נישא את זכרם לא רק בלב, אלא במעשים, באחריות, בהמשכיות ובבחירה בחיים שאנו בונים כאן מדי יום. מדינת ישראל קמה מתוך חלום, אך גם מתוך דם ודמעות. זה חלום ציוני שדרש ועדיין דורש הקרבה ואומץ. חלום להקים כאן בית לעם היהודי בטוח, ליברלי, חופשי וריבוני בארץ אבותינו. והחלום הזה מחייב אותנו לחזק את היסודות שעליהם נבנתה המדינה, אהבת הארץ, שירות למען הכלל ותחושת שליחות ואחריות. דווקא בעת הזאת, כשחלקים מהחברה הישראלית מתוחים וכואבים, אנו בוחרים להזכיר כי דם בנינו לא הבחין בין ימין לשמאל, בין עיר למושב, בין עדה לעדה. במותם ציוו לנו את החיים, ובחיינו עלינו לבחור באחדות ובשלום. אחדות שאינה אחידות, אלא ברית של ערבות הדדית, של הקשבה, של מחויבות משותפת לגורל משותף. בימים אלה, כשאנו מייחלים לשובם של הבנים השבויים, כשהחברה הישראלית מתמודדת עם אתגרים של פילוג ומחלוקת, אנחנו כאן כדי להזכיר. האחדות איננה מותרות, היא תנאי קיום, כי רק כך נוכל לשמור על הבית. ואסיים בתפילה, ושבו בנים לגבולם. תפילה אחת של עם שלם, ויהי זכר הנופלים ברוך, ונזכה לחיות כאן בשלום, בביטחון ובאמונה בצדקת דרכנו. איתי סעדון גדל בהר חלוץ, בן לליאת ואייל, אח למיקה, ומהילדים האלה שיודעים בדיוק מה הם רוצים. הוא עשה דברים בקצב שלו, הוא ידע בדיוק מה הוא רוצה שסבתא סימה תכין לו לאכול, ידע שהוא רוצה להיות טייס. כשלא התקבל לקורס טייס, ידע גם לקום ולחשב מסלול מחדש. הוא התגייס לשריון ובהמשך גם מוכשר למפקד טנק. סוף השבוע של שמחת תורה תשפ"ד היה אמור להיות השבת האחרונה של איתי על מדים לפני השחרור. עם פרוץ המלחמה, תוכניות חופשת השחרור התחלפו בקרבות גבורה קשים. ב-2 בנובמבר 2023 נהרג סמל ראשון איתי סעדון בקרב בצפון רצועת עזה, והוא בן 21. לאורך המסע שלו לקבלה לטייס ובהתמודדות עם האכזבה, כתבה אמו ליאת רשימות על התהליך האישי והמשפחתי. רשימות שהפכו עם נפילתו ליומן אבל. שבת בבוקר. הלכתי לבקר בבית העלמין לפני כל העמולה. אני ממעטת להגיע לקבר של איתי, גם כי הוא במרחק חצי שעה נסיעה, וגם כי אני לא מרגישה שאני צריכה ללכת לשם כדי להתחבר אליו. אבל הבוקר הלכתי. איך שעברתי בשער בית העלמין, הוא הופיע. תמיד כשהוא מופיע נהיה לי חיוך רחב והעיניים שלי מתמלאות דמעות. בכי געגועים מעול בשמחת המפגש והידיעה שהוא איננו. רגשות סותרים שרק המוות עושה בהם איזשהו היגיון. איתי ליווה אותי בשביל היורד אל הקבר שלו. הלך לצידי בשקט, כאילו הוא יודע שאני לא מסוגלת לדבר עכשיו. ואז הוא התיישב לצידי על הספסל ואמר, תראי זה מצחיק זה. כך הוא אמר, ואני פרצתי בבכי. תראי זה מצחיק שאנחנו יושבים כאן ומסתכלים על המצבה שלי. הכל צמח כל כך יפה על ומסביב לקבר. הצמחים החלימו מפגעי החורף, והאביב נראה גם כאן. מיני מעופפים חגו בין הצמחים, וכמו שליזה אומרת, תמיד יש הרבה חיים על הקבר של איתי. אחר כך הוא השאיר אותי לשבת שם קצת לבד ולהקשיב. כשקמתי ללכת, הוא בא שוב, נתן לי יד וליווה אותי במעלה השביל. אני מתגעגע אליכם, הוא אמר. כשהגענו לשער, הוא שחרר את האחיזה מכף ידי. אני נשאר כאן. מכאן תמשיכי לבד. תבוא ביום שני? שאלתי אותו. אני לא יודע, אמא. יהיו הרבה אנשים. נראה איך הרגיש.
כשאמות משהו ממני, משהו ממני ימות בך, ימות בך. כשתמות משהו ממך בי, משהו ממך בי ימות איתך, ימות איתך. כי כולנו, כן כולנו, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו נשאר איתו. אם נדע איך להרגיע, איך להרגיע, כולנו רקמה אנושית אחת חיה, ואם אחד מאיתנו הולך מעימנו, משהו מת בנו, משהו. לפני שיצא מהבית באותו יום, מסר לאחיו כתובות של 2 חברים בחול כדי שיידע אותם אם לא יחזור. ולחברתו שני השאיר הודעה שתדע, אם קורה לי משהו, שתדעי שאני הכי אוהב אותך בעולם. מרום נהרג בקרב ביום שישי 5 באפריל 2002, והוא בן 19. על המצבה שלו נכתב, יודע דרך, אוהב שביל ונותן אור. אבא שלו גיורא כותב מאז שירים, רובם בדמותו ולזכרו. עוד שיעור במתמטיקה. שאלתי את אמי לפני שנולד בני השני, איך ימצא הלב מקום לעוד אהבה, כאשר כבר עכשיו הוא מלא עד 0 מקום. ענתה, אהבה לילדים מנוגדת לחוקי החשבון. ככל שתחלק אותה, תגדל. מאז, אמי איננה וגם בני השני איננו, ולמדתי שאין הוא המספר היחידי המצליח למלא את הלב עד 0 מקום. בערב יום הזיכרון הזה אנחנו מרכינים ראש על האובדן, ואנחנו מקדישים זמן לזיכרון שנוכח בכל יום ובכל שעה, במיוחד בתקופה זו. אנחנו מייחלים מכאן להחלמתם השלמה והמהירה של כל הפצועים, ואנחנו שולחים את תנחומינו וחיבוקנו לכל המשפחות שמתמודדות עם האובדן. אנחנו זוכרים ומזכירים בין הנופלים גם את אלה שנפלו ועדיין מוחזקים בידי חמאס ברצועת עזה, שעדיין לא הובאו לקבר ישראל, ומשפחותיהם אינן זוכות לסגור מעגל. ולהבדיל אלפי הבדלות, אנחנו זוכרים כל הזמן את החטופים שעודם בחיים, ואת החובה המוסרית שלנו כעם להחזיר את כולם וכולן, 59 חטופים, הביתה. הלב שלנו שבור, ורק עם שובם של כולם וכולן נוכל להתחיל לאחות את השברים. זוהי תקוותנו. לשירת ההמנון, הקהל מתבקש לעמוד. ציון ירושלים
טקס יום הזיכרון תשפ"ה.